היום יבואו נציגי הגדודים הנושאים את דגלי עשרת גדודי הפפ"ם. דגל הגדוד הראשון נישא על ידי דב זעירא ונכדו ניר. דגל הגדוד השני נישא בידי צבי רם ונכדו מירון. דגל הגדוד השלישי נישא בידי גידי אילת ונכדו עומר. דגל הגדוד הרביעי נישא בידי רעננה סלע ונכדו עומרי. דגל הגדוד החמישי נישא בידי יואב הרפז ונכדו דב. דגל הגדוד השלישי נישא בידי צביקה זמיר ונכדתו מירב. הגדוד השביעי איסתר שדמי ונכדו עומר. הגדוד השמיני יונתן דותן ונכדו דקל דוד. הגדוד התשיעי נישא בידי סרונה ישראל כהן ונכדו רבי. דגל הגדוד העשירי נישא בידי נחשון אבי זוהר ונכדו עומר. ועתה יעלה דגל הפלמ"ח, נישא בידי לוחמי הפלמ"ח אולי גבעון, טיטה פרח וזיוה ארבל. ישראל חוגגת 60, ואנחנו הערב, ממש כמו אז, בשיר האחד, כי לפקודה תמיד אנחנו, אנו הפלמ"ח.